יש פה ערבים או שרק אני? רק אני. מרוקאי זה ערבי? נכון. יצאתי עם מרוקאית, זה יותר מדי ערבי כפרה, זה לא... אני לידך לא ערבי, שתביני. מי את? מה? בוא נראה. הוא המרוקאי, דומה לאחמד ג'עברי אחרי החיסול. אחרי, קבל, תעמוד שנייה, בחייאת, תנו כפיים לבחור פה. וחייאת, תבוא אליי לפה שנייה, תבוא. בבקשה ממך, בבקשה אדוני. חכי רגע, אני אתחקר אותו. חוקרים אותי, תני לי, תקרב את זה. בוא אדוני, דאעש שלא יתקבל, ערב טוב. תסתכלו עליו, תסתכל על הקהל, לא עליי, תסתכלו עליו ועליי.